פליפ פליפ. אני שונא מורות סתומות, למה הן תמיד גוערות הבהמות? אני שונא מורות דפוקות, למה הן תמיד אותי מעצבנות? אני מתעב את המפגרות, למה לא עשית שיעורים? הן מהירות, על דבר כזה אני נוהג לענות, למה לא עשית שפם שחיווה פות? הצלצול הוא בשבילי! לא, הפסקה זו ברכה, זמן קצר לי מנוחה, לא רואים את המורה, לפחות רבע שעה, ועם ההפסקה היא יותר מידי קצרה, להבריז זו מצווה, להשאיר כיתה רכה. יש לי עיניים בגב! מה את מתגעה שאת נוטציה?